בוא נגיד משהו, וסליחה, כן, תסלח לי, משפחה וזה, אבל בוא, רוי רביבו, כן? אם לא קוראים לו רביבו, הוא משחק היום בפועל חדרה, לא? לא, אני אגיד לך משהו, בוא נגיד את האמת. לא, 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 אני אגיד לך את האמת. אתה מסתכל על זה שאתה מדבר. לא, לא, אני אגיד לך את האמת. תהיה אמיתי. למה, גם הוא אמר את זה? לא, לא. לא, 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 בלי שקשור. אתה אמרת לי שהוא צריך לשחק בליגות נמוכות. מי? אמרתי חדרה. לא, לא, לא. מה, סתם אתה אומר? תקשיבי. אני נשבע לך, אני הכי אובייקטיבי. לא, לא, הכי אובייקטיבי. לא, זה מה שאמרת באמת? לא, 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 לא קשור, בגלל שהוא אחיין שלי, אני אגיד לך, אתה סתם צוחק. מאוד מחזיק ממנו. הוא באותו שנה שהוא היה באליפות אירופה, הוא הלך להפועל ירושלים, הוא היה מצוין בהפועל ירושלים. נכון. אמיתי. ואז שהאליפות עם אופיר חיים שהם עשו, אז הוא הגיע למכבי תל אביב. קודם כל, גם דור תורג'מן, גם אוסקר גלוך, גם רוי. אני גם בדרך אגב, אני אמנתי 3 שנים במכבי תל אביב באליט. הייתי מאמן התקפה והייתי עובד איתם בזה. שחקנים מצוינים, אבל אני אומר לך, אם לא אליפות אירופה, יכול להיות שהם לא היו במכבי תל אביב היום.